שלום, כאן אצדוק מאתר גאדג'טי, והיום אני נמצא עם הסוני אריקסון איינו, אחד משלוש מכשירי האינטרטיימנט אנלימיטד שסוני אריקסון וברס אלקטרה, כמובן נציגת סוני אריקסון בישראל, השיקו בארץ לפני כשבועיים. זה עמוד מכשיר מולטימדיה מאוד מתקדם, הכולל מסך, יותר נכון חצי מסך מגע בגודל 3 אינץ', זאת אומרת שמשמש כמסך מגע רק כאשר הוא סגור בממשק מולטימדיה ייעודי שסוני אריקסון פיתחה. האמת שהוא די משעשע ונחמד, שכבר התנסיתי פה בעבר במסיבת עיתונאים. כמו שאתם רואים, המכשיר מגיע עם סוג של אוזניית בלוטוס, שבעצם זה סוג של קישורית מולטימדיה, שלט מולטימדיה דרך בלוטוס, שתוכל גם להאזין דרכו למוזיקה ולשלוט במכשיר, ודוק סטנד שדרכו ובאמצעותו תוכלו לחבר אותו למחשב ולטעינה, וכמובן לסנכרן באופן אוטומטי תכנים מול מחשב, שככה באמת אנחנו נעשה בסקירה המלאה, טיפה נדגים לכם זאת. כמו שאתם רואים, קופסה מאוד מאוד מהודרת, צבעונית, ממש כמו שאומרים, אינטרטיימנט אנלימיטד, זה מאוד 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 כיפי, אז זה מה שהיא נסה לשדר בערך. פה יש כמה דברים קטנים, מסך 3 אינץ', הוא מגיע עם 8 ג'יגבייט כדי זיכרון מייקרו SD, תומך בדור 3, מצלמת 8 מגה פיקסל, וזה ככל הנראה הסמל של הרימוט פליי, אחת מהאפשרויות הייחודיות של האיינו, שמאפשרות להתממשק עם מכשירים אחרים, הכל דרך סוג של מדיה סנטר באמצעות הפלייסטיישן, הוא ישמש כסוג תחנת מדיה שתסנכן בין המכשיר לפלייסטיישן כמובן, ולמחשבים ולסלולרים אחרים. אז בואו נפתח את הקופסה, נראה מה קיבלנו כאן. אוקיי, כמו שאתם רואים, מכשיר הסוני אריקסון איינו, בואו נצא אותו, לחזור אליו עוד מעט. כאן יש את השלט בלוטוס הזה, בואו נפתח אותו, נראה איך הוא עובד. אוקיי, יש פה קליפס קטן, פה זה כנראה הטעינה לדוק, שאפשר להניח אותו עליו. יש פה גם כפתור כיבוי. מענה לשיחה, שליטה, כפתור מדיה. חיבור 3.5 מילימטר לאוזניות, זה אנחנו מאוד אוהבים. למכשיר אין חיבור 3.5 מילימטר עליו, אבל השלט הזה זה רעיון מבורך, באמת זה בבלוטוס, ווירלס, אז זה הרבה יותר מגניב את האמת שזה ככה. כבר אהבנו. למרות שסוללה אני לא רואה פה, טוב, בזה נתעמק אחר כך, נהיה מחליפים סוללה ושטויות כאלה. הרבה מדריכים, מדריך למשתמש, מדריך באנגלית, יוזר גייד, מקוצר, ערבית אפילו, כמו כל בנדל רגיל בישראל. יש פה עוד איזה משהו למטה, בואו נראה מה זה. אחריות של ברס, מידע על הקרינה, חשוב שתקראו, שתהיו מודעים קצת, למרות שלנו זה לא ממש מזיז. מידע על הסוללה, על האוזנייה, על כל ממשקי הבלוטוס. אוקיי, אחלה. נמשיך הלאה לדברים מעניינים. מה יש לנו פה? האוזניות המובנות שמגיעות עם המכשיר. נפתח אותן, נראה מה קורה פה, הרי אנחנו בפתיחת קופסה בכלל. זאת המטרה לפתוח כל דבר. אוקיי, אוזניות כאלה מאוד איכותיות. את האמת שזה, אם אני לא יודעת, זה פעם ראשונה שסוני אריקסון מביאות אוזניות כאלה עם מכשירים שלהם, אולי עם W995 גם, ואני לא בטוח. אירבאדס, כל מיני גומים שונים שתוכלו להחליף בהתאם לגודל האוזן שלכם. זה ממש נחמד. רק נראה לכם, אתם רואים חיבור ה-3.5 מילימטר מתחבר כאן. זה מגניב. הלאה, כבל לשיחות עם המחשב, כבל USB, טוב זה נפתח אחר כך, זה מה שאתה לפתח אותו עכשיו, שום דבר מיוחד. מה שכן מאכזב, אולי בקיצור כן לחזור לזה, שהחיבור הוא עדיין החיבור אקספרס של סוני אריקסון היהודי שהם המציאו לעצמם ורק הם משתמשים בו, ולא כמו ששאר החברות עברו לחיבורי מייקרו USB, כמו שאתם רואים, אתם רואים את החיבור המרגיז הזה. אז כן, הוא נמצא גם כאן לצערנו. חבל, באמת חבל. אותו דבר לגבי המתן, גם המתן מגיע עם אותו חיבור. אני אגיד לכם למה, אנחנו גם מאוד אוהבים את חיבור המייקרו USB, מכיוון שזה גם סוג של חיבור אוניברסלי, זאת אומרת שכל מכשירי הבית שלכם יתאימו לאותו חיבור, וגם די ידידותי לסביבה. כאילו, ידידותי לסביבה, שאם נגיד אתם מחליפים מכשיר, המתן עדיין שימושי. אני אוהב שיש לי יותר ממתן אחד. אני אוהב להשתמש במתנים במקומות שונים בבית, וזה נחמד שיש כמה. אז קצת חבל לנו. וכמובן, מה שחיכיתם לו, הדוק. בואו נזיז את הקופסה הצידה. סוני אריקסון עד היום לא ממש היו ידועים במתן פיצ'רים יותר מדי, ואביזרים נלווים יותר מדי מגניבים, אבל הפעם באמת שיחקו אותה. יש פה דוק מגניב מאוד, שלא תוכלו להניח את המכשיר, זרוק זה לפח. אוקיי, כמו שאתם רואים יש פה חיבורים, זה למכשיר, זה לאוזנייה, פה מאחור את
תוכלו לראות את חיבור אחד מהם, לא משנה מה את האמת. בוא נראה כתוב פה. כן, אוקיי. השמאלי לחשמל והימני למחשב, זה תוכלו לחבר פה את ה-USB, ולכאן תוכלו לחבר את השקע לחשמל, כך שהוא גם יטען וגם יסנכרן במקביל. מאוד מגניב. בואו רגע נחבר את המכשיר, נראה איך זה מתמקם כאן. המחשב מולבש, ועכשיו האוזנייה. תראו איזה מגניב, מאוד מאוד אהבתי את זה, נראה מאוד שימושי הסטנד. נחזור עוד מעט, בואו נשים למכשיר את כרטיס הסין, ניתן לו הפעלה ראשונית שתוכלו טיפה לראות מה קורה פה. אוקיי, כמובן הסוללה, כרטיס ה-8 ג'יגאבייט נמצא כאן, כרטיסים של רשת פלאפון, המכשיר נמכר כרגע בלעדית ברשת פלאפון. המחיר את האמת קצת גבוה, אבל בזה נתעסק בסקירה מלאה, נראה אם הוא באמת שווה את המחיר. קצת קשה לי להגיד מכמה דקות של שימוש. נשים מכסה סוללה. קצת נסגר בפינה, נתעסק עם זה בהמשך, לא רוצה לעכב אתכם יותר מדי. בואו נראה מה קורה פה, נדליק אותו. אני חייב לציין שאני מאוד אוהב את הגודל של המכשיר. אני גם מאוד אוהב את העיצוב שלו, קטן, קומפקטי, פה מאחורה מצלמה 8 מגה פיקסל, סוג של פס פנינה שנמשך פה בשני צידיו, וגם הפס הכחול הזה לדעתי מחשב מאוד מוצב, מחשב יפהפה, באמת יפה. אני מאוד אוהב, הוא קומפקטי, אני אוהב את הגודל שלו, נראה מאוד כיפי, שזה בעצם מה שסוני אריקסון ניסו לעשות. אז בואו נפתח אותו רגע, נראה מה קורה פה. כבר זיהה את הרשת שלי, שימו לב. טוב, אתם לא יכולים לראות כרגע, אבל פה למעלה הוא זיהה את הרשת אוהד, כך שהוא חובר על הדרך הווי-פיי כבר. אתם יש למעלה אייקון ווי-פיי, אתם יכולים לראות כאן. והמחשב נחבא, כנראה שאין לי סוללה יותר מדי. הנה, בואו רגע נראה לכם פה, תוכלו לראות זריז. את תפריט המולטימדיה, דוגמה ניכנס לתמונות. אני רואה פה תמונות, תמונה שכבר ציינתי מראש, חבר שלי הביא לי בבלוטוס. מהכרטיס זיכרון שלי, דרך אגב, אם זה מעניין אתכם. וכמובן, אתם יכולים לעבור ככה לתכני המוזיקה שלכם, לטייל ביניהם, וואו, מסך מגיב ממש נפלא. לא ציפיתי לזה את האמת. וידאו. כל מיני וידאו הדגמה של סוני אריקסון. סך הכל היה מכשיר מדליק, עד כאן לעכשיו, תפריט רגיל כמו שאתם רואים, נסיים עם זה ככה, שום דבר יוצא דופן, ונתעמק בו קצת בהמשך, אנימציה מגניבה ברקע. אוקיי, אז כאן הוא הצדור, כאילו פתיחת קופסה של הסוני אריקסון אינו, תוך כמה ימים אני מקווה שתעלה סקירה מלאה, אז ישארו ממנו, אני מאמין שלמכשיר הזה יש הרבה מה להציע, אז שווה לכם להמתין ולראות, לדעתי זה יכול להיות אחלה אופציה לרכישה אפילו. אז תודה רבה, כאן הוא הצדור, אתר גאדג'טי.